אני לידור, בת 18 וחצי מבאר שבע. אני מתחרה במספורס ישראל. וזהו היום בחיי, מקווה שתהנו. עכשיו השעה 2 בצהריים, אני הולכת לעבודה. בערב יהיו אולי קצת יותר מעניין. יש צילומים של מרפרת ומצמת שיער שקוראים לדולד ביטון, והצלם הוא מרום אוחיון. ויהיה מעניין יותר בערב. תשארו איתי. עידית, תספר עליי קצת. לידור היא ילדה חמודה מאוד, חמוצה. בגיל 17 היא עובדת אצלנו בנאמן. היא רגישה מאוד, אסור להתאפש לידה כמו כפה. וזהו, היא אוהבת לעזור לכולם. היא מאוד רגישה פעם של שנייה ושלישית שאני אציין את זה, כי זה התחושית. זה הדבר שהכי בולט אצל הילדה הזאת, זה בגלל הלב הענק שלה. שיהיה לך הרבה בהצלחה לידור. מכירים הרבה זמן, אבל בזמן שהכרתי, הכרתי ילדה מצחיקה, יפה ומדהימה. חושב שמגיע לה לזכות משום שהיא תעביר את הערך בצורה הטובה ביותר. תצביעו שבע, אוהבים אותך לידור. היום בחיי, מקווה שצלחתי לעניין אתכם לפחות. ואני עכשיו רוצה להגיד תודה לכל החברים שלי, שלא מפסיקים לתמוך בי ולפרגן ולשלוח אין סוף הודעות. ותודה למשפחה שלי שתמיד מאחוריי ותומכים בי. ואני רוצה להגיד לכם, צופיי, שאני מקווה שאני אגיע לגמר הסופי, ואני חושבת שמגיע לי להגיע. אני אמנם בת 18 וחצי, אבל יש לי את כל המשאבים והאמביציות והיכולות בשביל לייצג את ישראל בכבוד. כי כמו שאנחנו יודעים, אין לנו ארץ אחרת. זהו שבע. אוהבת.